חזק וברוך לרב הגאון רבי שמעון אליטוב, השם ישמרו וחייהו, חבר מועצת הרבנות הראשית לישראל, רב האזורי במבשרת ציון. הקדוש ברוך הוא יהיה חמה בטוב ושנותיו ונעימים, אריכות ימים ושנים. נאמר כמה דברים בהלכות סוכה. בגמרא, בסוכה בדף מ"ה עמוד ב', מובא מחלוקת אם מברכים על סוכה כל יום, על לולב מברכים כל יום. יש שם שני דעות בזה. רבי יהודה אמר שמואל, הוא סובר בלולב מברכים בכל יום ויום, בסוכה מברכים מחר בלילה וזהו, יותר לא מברכים. למה? לולב יש לך הפסק, בלילה זה לא זמן הלולב, בבוקר מעמוד השחר זה זמן של נטילת לולב. מגיע הלילה, אדם לא לקח לולב יום שלם, כבר נהיה צאת הכוכבים, לא יכול לקחת לולב. גמרנו, אין את המצווה, קושקר של גם לא יכול לברך. יש לך הפסק, כל יום חיוב מחדש, לכן מברכים על לולב לפי רבי יהודה אמר שמואל כל יום שכשאנו מצאתיו וציוונו על נטילת לולב. סוכה אין הפסק, אדם חייב ממחר בלילה לשב בסוכה, כשהוא אוכל כפי הדין כביצה, פת, או כשהוא יושן. כל השבוע כולו חייב בסוכה, אין הפסק, ביום, בלילה, לכן נברך פעם אחת ויותר לא יברך. זה אומר רבי יהודה אמר שמואל. בא רבי יוחנן וחולק עליו, בדיוק הפוך. מלולב, ביום הראשון זה דאורייתא. שמעתם שם לקוחם? ביום הראשון זה דאורייתא, שאר הימים זה דרבנן. הרמב"ם בפירוש המשניות כותב שבשאר הימים במקדש וכן בירושלים זה גם כן דאורייתא. כך כותב הרמב"ם בפירוש המשניות. בהלכותיו הרמב"ם סותר את זה. משמע מדבריו שרק במקדש שאר הימים דאורייתא. אבל ירושלים דינה כמו כל ארץ ישראל, כמו כל העולם כולו. יום הראשון דאורייתא, כל העולם כולו, בשאר הימים דרבנן. ספר ביקורי יעקב כותב שטוב להחמיר, לעשות כמו דברי הרמב"ם בפירוש המשניות, שיקחו לולב בירושלים, במקום שבטוח שזה ירושלים, כל 7 ימים. אחרי שנכבש הכותל המערבי בשנת תשכ"ז, מרן זכר צדיק לברכה היה הולך כל יום אחרי התפילה, נוסע על הכותל משך שנים, נענע שמה בלולב, כמובן בלי ברכה. אחרי התפילה הוא היה מברך על הלולב בתפילה כמו כולם. אחרי התפילה נוסעים לכותל, כי בכותל באזור הזה זה ודאי ירושלים. פה ירושלים החדשה, זה לא היה לפני אלפי שנים, זמן בית המקדש. לכן הולכים למקום שזה בטוח ששם זה היה ירושלים. מה הכי בטוח? זה הכותל המערבי. ולפי הרמב"ם בפירוש המשניות, אדם מקיים מצוות עשה מדאורייתא כל 7 ימים האלו שלוקח את הלולב שם. לא צריך שדווקא יהיה לולב שלו. יכול לקחת לולב בהשאלה ממישהו. מה שכתוב שיהיה לולב שלו, זה נאמר דין ביום הראשון. לקחתם לכם ביום הראשון פרי צדק, כפות תמרים וכו'. לכם, והגמרא למדה, לכם שלכם יהיה. זה דין ביום הראשון. שאר הימים, אפילו לולב השהול, השאיל את זה מאיזה מישהו, יוצא ידי חובה. אם אדם מגיע לכותל, כל ימי החול המועד האלו, או שענה רבה, ואין לו לולב, יבקש לולב מאיזה מישהו שיש לו לולב, אפילו בהשאלה, וכך ינענע את הלולב עם האתרוג עם 4 המינים, ויצא ידי חובה של הרמב"ם. ככה נהג מרן משך שנים. אחר כך, בשנים האחרונות, 20 שנה האחרונות, הוא הפסיק מהמנהג הזה. קורה שרוב האחרונים חלקו על ביקורי יעקב. הרב זבין בספרו מועדים בהלכה, וגם הרב פרנק בספרו מקראי קודש, הם חששו לרמב"ם הזה, מפירוש המשניות. אבל הרבה העירו עליהם. יש לך סתירה מהרמב"ם בהלכותיו לפירוש המשניות. הרמב"ם בעצמו כותב שאת החיבור שלו על פירוש המשניות, הוא כתב את זה בילדותו. כך הוא מגדיר את זה. בילדותו, בדברים הוא חזר בו. רוב האחרונים חולקים. אין הבדל בין ירושלים לבין שאר ערי הארץ, הכל זה מדרבנן. מה זה ביטול תורה?
שלחוש לדברי הרמב"ם פירוש המשניות, נגד מה שכתב בהלכותיו, ולחוש לדברי הביקורי יעקב נגד כל האחרונים, זה ביטול תורה. לכן מרן הפסיק ללכת שמה. שמעתי שהרב אלישיב, עד השנה האחרונה שלו, הוא לקח את הלולב, מקפיד לבוא לכותל, לקח את הלולב כדי לחוש לביקורי יעקב. בסדר? מי שזה לא גורם לו לביטול תורה, זה הולך לו מהר, עד הרבה. מי שחושש לביטול תורה, לא חייב לעשות את זה, כמו שאמרתי. אז זה כן, ירושלים, שאר הימים, דינה כמו כל הארץ. זה המסקנה, דרבנן. אומר רבי יוחנן, איך נברך שגשם מצוותיו וציוונו על דבר דרבנן? זה דרבנן. לכן לוקחים את הלולב, ביום הראשון מברכים, שאר הימים לא מברכים. סוכה, כל הימים כולם, זה דאורייתא. אם אדם אוכל שיעור של קבצה, 54 גרם של לחם, או שהוא קובע סעודה, 160 גרם של עוגה, הוא אוכל את זה בסוכה, חייב בסוכה וגם מברך לשב בסוכה. על עוגה 54 גרם חייבים לאכול בסוכה. אם אדם אוכל עוגה 54 גרם, חייב לאכול בסוכה, אבל לא מברך. ככה המנהג, ככה כותב מרן החידה, שככה המנהג. וכשהוא אוכל שיעור של קביעות סעודה, יש מחלוקת כמה זה. זה 216 גרם או 162 גרם, יש מחלוקת. פה יש ספק ספקה, ולכן מי שאוכל עוגה שיעור 160 ומשהו גרם, לא צריך לצמצם. תמיד נופל פרורים על השולחן, או בין השיניים, אם יש לו חור שם, לכן לא יצמצם בדיוק. ייקח קצת יותר ייקח. אם הוא אוכל עוגה שיעור כזה, יושב בסוכה ומברך יושב בסוכה. וכל 7 ימים כולם, כשאדם יושב בסוכה, מקיים עשה דאורייתא. הוא לא חייב, רק ביום הראשון הוא חייב, לילה הראשונה, אבל אם הוא עושה את זה, מקיים דאורייתא. שייך שפיר לברך הזה, שגשם מצוותיו וציוונו להישב בסוכה. כי זה דאורייתא, כל השבוע כולו. לולב, יום הראשון דאורייתא. שאר הימים, למסקנה זה דרבנן. איך יברך על זה? זה אומר רבי יוחנן. חלוקת רבי יהודה, אמר שמואל, רבי יוחנן, כל אחד הפוך. כלומר, המסקנה בסוף אומרת, ענן עבדינן כרבי, ומברכים בין על לולב, בין על סוכה 7 ימים. רבי חולק על שניהם. והוא אומר שמברכים גם על לולב 7 ימים, נכון, זה דרבנן, אז מה יש? וכן לא מברכים שגשם מצוותיו וציוונו על נטילת ידיים, או על להדליק נר חנוכה, או על מקרא מגילה, כל אלו דרבנן. מברכים בלשון שגשם מצוותיו וציוונו. אתה רואה גם ההלל, מברכים בסוכות, שגשם מצוותיו וציוונו לגמור את ההלל. זה לא דאורייתא. אמנם רבי דניאל הבבלי, הוא טוען שאמירת ההלל בפסח זה דאורייתא. ובתשובת הבן אברהם בן הרמב"ם, הוא עונה לו, והוא לא מסכים איתו בזה. זה לא, זה דרבנן. אפילו אנחנו מברכים, שגשם מצוותיו וציוונו לגמור את ההלל בסוכות. למה זה דרבנן? או על נטילת לולב. למרות שהיא דרבנן בשאר הימים, לברך על זה. וכל שכן על סוכה. למרות שאין לזה הפסק לסוכה, אבל בכל זאת מברכים על זה בכל יום ויום. זה הגמרא אומרת, ענן עבדינן כרבי, אידי ואידי, גם על לולב וגם על סוכה, מברכים 7 ימים. תוספות במקום כותבים, למרות שסוכה ולולב למסקנה שווים בדין שלהם, שהשניהם אנחנו מברכים כל 7 ימים, יש הבדל בין לולב לבין סוכה. בלולב מדאג בה נפק בה. ברגע שהגביע את הלולב והאתרוג, הרים אותו, אפילו לא יודע ימין, דרום, צפון, מזרח, מערב, ברגע שהגביע אותו, יצא ידו חובה של המצווה. מה שעושים מכל הדברים האחרים, דרום, צפון וכן בהלל, זה הידור. בעיקר המצווה הוא כבר קיים. אם רוצה לקחת עוד הפעם לולב, כמו שאמרתי בכותל המערבי, הוא לא מברך, גמרנו, לא מברכים. אז לכן בלולב, פעם אחת ביום מברכים. בסוכה, וכל פעם ופעם שנכנסים לסוכה, מברכים יושב בסוכה. לא לקחת משהו, אלא נכנס כדי לשעות בה בסוכה. אפילו אם הוא לא אוכל. אפילו אם הוא לא אוכל, נכנס לסוכה, מברך. זאת אומרת, למרות שבשניהם אנחנו מברכים, חלוק הדין של לולב מהדין של סוכה. סוכה זה דומה לתפילין. אדם שברך להניח תפילין והניח את התפילין, ואחר כך יצא לשירותים. כמובן, את התפילין, הוא הוציא אותם. יש מקומות שזה רק מרגליים, אז יכול לשים טלית על התפילין של ראש,
לא צריך להסיר את התפילין, יכול. אבל אם זה שירותים רגיל, שזה גם צרכים גדולים, צריך את התפילין להוציא אותם. הולך לשירותים, חוזר בחזרה, שוב פעם מניח את התפילין, שוב פעם מברך. אם הוא לא נמצא בפסוקי דזמרה, בכל קריאת שמע סתם, שוב פעם מברך. אחר כך רוצה להניח תפילין, מגיע לכולל בשעה 9, רוצה להניח תפילין. ללמוד תורה עם תפילין. אנחנו לא ממליצים על דבר כזה לכתחילה, כי אסור להסיח דעת מהתפילין. הסחת דעת, זה לא הכוונה שאני הראש שלי בלימוד, ולא הראש שלי בתפילין. זה לא נקרא הסחת דעת. האדם מתפלל, הוא חושב שאדם ייתן לו פרנסה, ייתן לו חוכמה בינה ודעת, אז הוא מסיח דעתו בתפילין. הסח דעת זה נקרא? לא. כבר הסביר רבנו זרחיה הלוי בעל המאור. מה זה הסח דעת? דברים בטלים, דברים של ליצנות, דברים בקלות ראש, דברים כאלה, זה נקרא הסח דעת. אדם שמניח תפילין כל היום בכולל, הוא יכול להיכשל בהסח דעת. אם הוא מכיר את עצמו, שהוא יושב ולומד, בכלל לא מפסיק בלימוד, לא חושב מחשבות לא טובות, הנה חינמי. ואז הוא מניח תפילין בכולל, מברך עוד הפעם. הוא מברך בבוקר להניח תפילין. יחזור פעם משנה מברך להניח תפילין. בכל פעם שמניחים תפילין, מבריחים. חסידי חב"ד הולכים לכל מיני מקומות מזכים אותה רבים, ומניחים להם תפילין. מבריחים על התפילין. זה כמה שאדם מניח תפילין, כל פעם שמניח, מקיים את המצווה. לא דומה לטלית, אדם שיצא לשירותים, את הטלית הוציא, וחוזר בחזרה אחר כך כמו שטלית, לא מברך. אלא אם כן היה שיעור של חצי שעה, את הטלית קיפל, כמו שאנחנו עושים בהפסקה, שעושים בכיפור, בראש שנה, זה משהו אחר. אבל שאין כן אדם יצא לשירותים וחוזר, לא מברך על טלית. בתפילין, כן אנחנו מברכים. אז כן, סוכה היא דומה לתפילין. בכל פעם שנכנסים לסוכה, לשהות בסוכה, זה הפירוש יושב בסוכה. מי שאין לו כיסא ולא יושב בסוכה, אין לו כיסא. הוא בא לסוכה ואוכל בעמידה. לא יברך יושב בסוכה? כן יברך. כבר הסביר הראש מסכת פסחים דף ז. מה זה לשב בסוכה? הכוונה לשהות בסוכה. כל שהייה ושהייה שהוא שוהה בסוכה, הוא מקיים מצווה. אז לכן, בכל פעם שנכנסים לסוכה, מברכים יושב בסוכה. בלולב, פעם אחת מברכים. זה דעת התוספות, זה דעת הריף והרמב"ם, שתי עמודי הוראה, ועוד כמה ראשונים יש. מה היינו צריכים לפסוק? הלכה כמו עמודי הוראה. יש לך הריף והרמב"ם והתוספות, גם ככה סוברים הר"ן והרשב"א והריטב"א, כמה ראשונים כך סוברים. לעומת זאת, יש לנו את הראש, אחד בעמודי הוראה, הוא חולק. אומר לא, גם בסוכה, לא כל פעם שנכנסים מברכים, זה לא כמו תפילין, אלא מברכים מסעודה לסעודה. אחר ארוחת בוקר, שיעור של קביצה, תשב בסוכה בירך, אחר כך נכנס אל האורחים, בשעה 11, נכנס עוד הפעם, לא מברך. זה פותר אותו עד הסעודה השנייה בשעה 2. ואם אוכל בשעה 7, לסעודה, זה פותר. זה דעת הראש. ככה דעת גם כן המורדכי, גם הוא סובר ככה. גם הטור בנו של הראש, גם פוסק ככה. מה יצליח אותה הלכה? כמו הרי"ף והרמב"ם. מרן כותב בשולחן ערוך, נהגו שאין מברכים לשב בסוכה, אלא מסעודה לסעודה. כמו מי? לא כמו התוספות והרמב"ם והרי"ף, אלא כמו דעת הראש והמורדכי. פסק כמותם. אבל לשון של מרן נהגו. צד הדין, מרן היה מסכים. אפשר לברך באמת מכל פעם שנכנסים. זה הרי"ף והרמב"ם, שתי עמודי הוראה, קיבלנו את הכלל הזה. הולכים אחרי 2-3 עמודי הוראה, אבל זה מנהג. המנהג כנראה נוצר בגלל ספק ברכות להקל. לפי דעת הראש, מברכים מסעודה לסעודה. לפי המורדכי, לפי הרעביה גם כן, מסעודה לסעודה. יברך כל פעם שנכנס, עושה ברכה למתנה. כנראה מחמת זה נהגו אנשים, חומר איסור ברכה למתנה, שמברכים מסעודה לסעודה. מרן כותב לשון ונהגו. מנהג הזה הוא מאושר על ידי מרן. לא כל מנהג הפוסקים מאשרים את זה. יש מנהגים, כמו לשפוך מים בשבועות אחד על השני, זה מנהג לא טוב, כן? אבל מנהג כזה, מרן מסכים איתו. מרן אומר, נהגו שאוכלים, מברכים רק מסעודה לסעודה. מעניין שהרמה מוסיף, וכן נהגו. לא מובן. שמה צריך להוסיף? מה בא להגיד? שגם אשכנזים ככה עושים? אז שלא יגיד שום דבר, שישתוק, אנחנו נבין לבד. כל מקום שמרן כותב איזה הלכה, והרמה שותק לו, הכלל בידינו שהרמה מסכים למרן. אם היה חולק, היה צריך לטוב שאני חולק. אז שישתוק.
מרן אמר, נהגו שלא מברכים על המסעודה לסעודה. מה הוסיף הרמה? וכן נהגו. שמה הוספת את זה? לא, כתוב כבר, שנהגו. מה הוספת בזה? יש פירוש יפה של ערוך השולחן, של הרב אפשטיין. הוא היה חצי ספרדי, חצי אשכנזי היה. אפשטיין זה אשכנזי, אבל אמא שלו הייתה ספרדיה. טוב, הוא מסביר יפה את הרמה. הוא אומר, יש דעת הוואי גאון. כשהוא כותב, כל הוויכוח של הפוסקים זה אדם שבא בסוכה שלו. ברכתי בבוקר, ארוחת בוקר להישב בסוכה, פותר מסעודה לסעודה. אבל, ויש חולקים, זה התוספות והראש. אבל כשאני מגיע לסוכה של החבר שלי, מה פתר אותה? אני בירכתי על הסוכה שלי בבית בבוקר. מה יש לסוכה של החבר שלי? הלך לבקר אצל הרב שלו, הלך לבקר אצל החבר שלו, בא ויושב שמה, אפילו לא אוכל שום דבר. לא עושה לחיים, לא שום דבר. בא לרב שלו לראות את פני רבו, חייב אדם להקמיא פני רבו ברגל, אז הוא בא, מברך, יושב בסוכה. זה כותב רבי גאון. וגם הראש מסכים איתו בהלכה הזו. הרשב"א כותב, אין מנהג זה נראה לי. זה מנהג מוזר. בסוכה שלו, סעודה לסעודה. בסוכה של החבר שלו יברך כל פעם שנכנס, יצא ילך כל הסוכות, יעשה טיול בסוכות, כל סוכה יברך. ככה יוצא לפי רבי גאון, הנה חינמי. לכן ההלכה לא כמו רבי גאון. ההלכה שאפילו בסוכה של חברו לא מברכים. כשמברך יושב בסוכה בבוקר, פותר כל הסוכות שילך אליהם עד הצהריים או עד הערב. מסעודה לסעודה, פותר כל הסוכות. בא הרמה ומוסיף, וכן נהגו. מה וכן נהגו? מרן דיבר על הסוכה שלו, שלא מברכים בסוכה, אלא מסעודה לסעודה. מוסיף הרמה וכן נהגו, גם בסוכה של חברו, בא לרמוז, וכן נהגו בכל מקרה, גם בסוכה של חברו לא מברכים, לא עושים כמו רבי גאון. יש חלק מהתימנים שנוהגים בדבר הזה כמו דעת הרמב"ם. הם אומרים שקיבלו הוראות הרמב"ם, ולכן עושים כמו דעת הרמב"ם. מברכים יושב בסוכה, שכל פעם שנכנסים לסוכה של החבר שלהם, כמו רבי גאון, מברכים. ככה יש נוהגים. אני סיפרתי פעם, כשאני זוכר, עוד שהיינו גרים ברחוב אלקנה, שהרב הזכיר, רחוב אלקנה 8, היו באים משלחת של רבני תימן, כל חג, פסח וסוכות, וגם כשהרב עבר דירה לתל אביב, כשהיה רב ראשי תל אביב, וגם כשהוא חזר אחר כך פה לירושלים, כל חג הם מקפדים לבוא משלחת של כל רבני תימן. היו בקשר הדוק עם הרב יחיא אלשיך, רבי שלום יצחק הלוי, ועוד חכמים שלהם. אני לא זוכר את כולם, אבל הם באים משלחת של רבני תימן, לעשות ביקור חג אצל הרב. והכל דברי תורה מדברים. ואני זוכר שהיה בתל אביב, פעם אחת, הם הגיעו, איך שהם ישבו, קם אחד מהם, וברך בקול רם, ברוך אתה השם, כן מלך העולם, שגשם מצוות אצלנו, יושב בסוכה. ומרן ענה אחריהם, אמן. ענה אמן אחריהם. אחרי שהם הלכו, שאלנו את מרן, למה ענית אמן אחריהם? מה זה שונה מהביומר חלק A, ומה שמרן כתב, הלכה מפורסמת, הלכה ידועה. בראש חודש, אשכנזים מברכים לקרוא את ההלל. שגשם מצוות אצלנו לקרוא את ההלל. זה מנהג. לפי דעת רבנו תם, מברכים על מנהג אשר שם מצוותיו וציוונו. הוא יכול ישראל נהג בזה וציוונו, כמו דין דרבנן. מנהג ישראל, דינו. לפי דעת הרמב"ם, סוף סוף זה מנהג. לא תיקון חכמים, זה מנהג. איך יאמר על מנהג שגשם מצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל? מי ציווה אותך? זה מנהג בעלמא. לכן לפי הרמב"ם לא מברכים על ההלל בראש חודש. מרן בשולחן ערוך, זו הלכה מעניינת, אחד המקומות הבודדים באור החיים, שמרן תולה את זה במנהג. זה המקום הזה. שבחוץ לארץ, זאת אומרת מרוקו, אירופה, צרפת, אשכנז, נהגו לברך על ההלל בראש חודש. ובארץ ישראל נהגו שלא מברכים. לכן, גם אותם עדות שנהגו לברך בחוץ לארץ על ההלל, באים לארץ, מרן כותב, תלה את זה מנהג. המנהג בארץ ישראל שלא מברכים, לכן לא מברכים. אבל האשכנזים מברכים. מי שמתפלל בראש חודש אצל האשכנזים, ושומע שליח ציבור אשכנזי שמברך, שגשם מצוות אצלנו לגמור את ההלל, לקרוא את ההלל. כותב הרב ביום חלק A, לא יענה אמן. למה? כי לפי הרמב"ם, הברכה הזו היא ברכה לבטלה. לא מברכים על מנהג, אז מה תענה אמן? נכון שאשכנזי עושה לפי רבנו תם, לפי דעת הרמה, הם מוצאים ביד רמה אשכנזים, אצלהם כמו דעת רבנו תם, שמברכים על מנהג. בסדר? יבוא אצלי אשכנזי וישאל אותי, אם יבוא, ישאל אותי הרב, אני אברך על הלל בראש חודש או לא יברך, מה אני אגיד לו?
כן, תברך, אתה אשכנזי, כמו דעת הרמה, תברך. אז זה אבסורד, אתה פוסק לו לברך על ההלל, ואתה לא עונה אחריו אמן? זה טוען חכם בן ציון. חכם בן ציון אומר, לא, אני חולק על רבי עומר. הוא לא מזכיר, כמובן. הוא אומר, אני חולק. שם כתוב שלא אני מאמן, אני דעתי שכן יענו אמן. אבל יש הסבר יפה. הרב צודק. למה הרב צודק? מרן צודק. למה? אחרי 120 נגיע לשמיים. אם נזכה, לא יודע אם נזכה, אבל אם מישהו מאיתנו יזכה לראות את הרמב"ם, ירוץ לרמב"ם, רבנו הרמב"ם, מה הדין? הלל בראש חודש. מברכים או לא מברכים? מה יגיד לו הרמב"ם? אתה ספרדי, אתה אשכנזי? לא, גם אשכנזי, יבוא אצלו אחד עם פאות, ברסלב, מי שיבוא אצלו, אתה לא תברך על ההלל. זה ברכה לבטלה. אז לפי הרמב"ם, גם האשכנזי עושה ברכה לבטלה. אשכנזים ירוצו לרבנותם, לא ירוצו לרמב"ם. ירוצו לרבנותם, גילה כן, תברכו. בסדר, הם עושים טוב, כמו רבנותם. אבל לפי הרמב"ם, גם האשכנזי עושה ברכה לבטלה. אז אני יכול להורות לו לברך, לאשכנזי, האמן אני לא יענה, כי אני פוסק כמו דעת הרמב"ם. הספרדים קיבלו הוראות מרן השולחן ערוך, שפסק בדבר הזה כמו דעת הרמב"ם. לכן 7 אל תעשה. הגמרא אומרת, כל העונה אמן יתומה, יתייתמו בניו, אומרת הגמרא. חס ושלום, בנים שלו יהיו יתומים. זה סכנה. זה מראה שהוא לא מפחד מהקדוש ברוך הוא. אין לו יראת השם. ואפילו ברכה לבטלה, עונה אמן. זלזול כזה. לכן עונים אמן. 7 אל תעשה. יכול להגיד, ברוך השם לעולם, אמן ואמן. או להרהר אמן בליבו. זה כן. אבל להגיד, לא יכול לענות אמן. כמו שאמרתי, חכם בן ציון חולק, אבל התשובה של הרב היא תשובה יפה. כי לפי דעת הרמב"ם, גם האשכנזי עושה ברכה לבטלה, לפי דעת הרמב"ם. יש באחד מחברים בבני ברק, שהוא אוהב לחלוק, חלק גם בהלכה הזו. והוא הביא ראיה, יש לו ראיה עם מרכאות, יש לו ראיה נגד הרב. מה הראיה שלו? אישה שומעת מבעלה שמברך על נטילת לולב בסוכה. יש נוהגים, קמים בבוקר, אחרי שנוטלים ידיים, לפני שחרית, נכנסים לסוכה שלהם, שם הם מברכים על לולב. מרן אומר שזה לא מנהג טוב, יותר עדיף לברך בבית כנסת. תדיר ושל תדיר, יש לנו תדיר התפילת שחרית, ואחר כך יש לנו את הלולב. אפילו ביום הראשון, לא רק שני דרבנן, אלא גם ביום הראשון. מברכים כפי הסדר, מגיע לפני ההלל, אז מברכים עליו. מי שעושה ככה, מברך על הלולב בסוכה, אשתו שומעת, או לא מרגיש טוב, אדם שאנוס, יש לו חום, שוכב במיטה, מתפלל יחיד, אין ברירה, אנוס. מרן כותב, בסימן צדיק, סעיף י', ישתדל אדם להתפלל בציבור, אלא אם כן הוא אנוס. אם אדם אנוס, חולה, יש לו חום, יכול להתפלל יחיד. משמע אם הוא לא אנוס, חייבים להתפלל תפילה בציבור, ודאי. אדם שהוא אנוס, מתפלל לבית שלו, וברך על נטילת לולב. ואשתו שמעה את הברכה. היא לא עונה אמן? כן, היא עונה אמן. במשך כל השבוע. הבעל מברך, תשב בסוכה. האישה לא מברכת. והיא שמעה את הברכה מהבעל. היא לא עונה אמן? כן, היא עונה אמן. אפילו בקידוש, בלילה הראשונה, מחר בלילה, עושים קידוש, מברכים, ברכת תשב בסוכה. שהחיינו ולשב בסוכה מברכים. האישה יכולה לענות אמן. תתענה אמן ואל תטעם מהיין. מה יותר חשוב? לטעום מהיין, חיבור מצווה, זה לא חובה. הקדש, הוא מברך על היין, קידוש, שותה רביעית, גמרנו, רוב רביעית, גמרנו. לא צריכים כל מסובים לשתות יין. זה חיבור מצווה, נהגו. חיבור מצווה שכל אחד ואחד המסובים שותה יין. יש שם אנשים זרים, מוזגים את זה לכסיות קטנות, כל אחד ייקח כוס נפרד. אבל היא לא חייבת. מה יותר חשוב? להביא את המצווה של עניית אמן על ברכת תשב בסוכה, או לטעום חיבור מצווה. יותר חשוב, עניית אמן. אם היא רוצה לטעום בדווקא מתעקשת, אז הנה חינמי. לא תענה אמן. למה? כי זה הפסק. אישה של, נדבר לנו, לדידן, לספרדים. הרב משה פיינשטיין כותב שאישה עונה אמן חייב ברכת תשב בסוכה. זה לפי רבנו תם, בקידושין ל"א עמוד א', שאומר רבנו תם שאישה יכולה לברך על סוכה ועל לולב. לא איך יכולה לברך על זה. למה לא תענה אמן? תענה אמן. מהתשובה של הרב פיינשטיין משמע שכל זה לפי רבנו תם. דוק מינה, לפי הרמב"ם והשולחן ערוך, שאישה לא מברכת על לולב ועל סוכה, ממנה יוצא מכאן שלא יכולה לענות אמן. חבל שהוא לא פירש את זה הרב פיינשטיין. כנראה שהוא היה באמריקה, חי רק עם האשכנזים שם, לא עלה בדעתו להגיד שלפי הספרדים כך וכך הדין. לא פירש את זה. אבל ברור שככה הדין. לכן, אם היא רוצה לטעום מהיין, לא תענה אמן.
כי זה הפסק, כי לא חייבת בברכה הזו, זה הפסק. אבל אם היא לא רוצה לטעום מהיין, מה יש? תענה אמן, היא לא תעמד מהיין, לא תעמד, לא נקרא הפסק. יש רצו להגיד לפי חיי אדם, היא עונה רק אמן, לא אומר 3 מילים. הפסק זה נקרא שלום עליך רבי, כמו תוך כדי דיבור, 3 מילים, זה נקרא הפסק. אבל ככה פסק הביאור הלכה, בעל המשנה ברורה, גם פסק כמו חיי אדם. וכבר דחו את הדברים האלו. מחילה מקודם של חיי אדם והמשנה ברורה, לא ראו את המאירי, לא היה בדפוס, זה הפירוש לא ראו. זה לא היה בדפוס, הם לא אשמים, לא היה בדפוס. מאירי מפורש כותב, אם אדם עונה אמן בין ברכה לקיום המצווה על דבר אחר, אומר המאירי, זה נקרא הפסק. ומה זה אמן? אמן זה מילה אחת. מה אתה רואה מכאן? שאפילו מילה אחת זה נקרא הפסק. לכן אם היא רוצה לטעום מהיין, לא תענה אמן, כי זה הפסק. אבל אני חושב יותר עדיף לוותר על הטעימה של היין ותענה אמן. תרוויח תעניית אמן, שזה 10 זובים, שזה שכר יש לזה. לטעום מהיין זה חיבור מצווה, לא יודע כמה שכר יש לזה. 5 זובים, לא יודע כמה. אבל זה יותר, עניית אמן יותר. לכן, אחר כך היא תעשה. דרך אגב, אנחנו יודעים שנשים לא מברכות על סוכה ולא על לולב. סיפרתי לפני כן שמרן היה הולך שנים לכותל המערבי להניח את הלולב. עד לפני 20 שנה בערך היה כל חג, כל חול המועד. אני זוכר לפני הרבה שנים, למעלה מ-40 שנה. מרן הגיע לכותל להניח בלולב, באה שם איזה זקנה אחת עיראקית, היא באה, חכם, תן לי הלולב, אני רוצה להניח את הלולב. הרב ראה אותה שהיא נראית עיראקית, נראית שהיא רוצה לברך. כי אביש חי פוסק שנשים מברכות. פסק כמו דעת רבנו תם, נשים מברכות על לולב. את תברכי? אמרת לו, ודאי, כן, אמא שלי בכה, סבתא שלי בכה. לא, לא אתן לך, ברכה לבטלה. היא רצה אחריו, הרב נכנס לתוך הרכב. דופקת לו בחלון. הרב פותח, תברכי? יקשנית, עיראקית. כן, אני אברך. לא, תסע אמר לו נהג, נסע. אישה, אסור לו לברך על לולב. זה מחלוקת רבנו תם והרמב"ם. יש מערכה לקראת מערכה, רוב הראשונים. רובם ככולם סוברים שנשים לא יכולות לברך על לולב. הרמב"ם הוא לא יחידי בדבר. אם כי מעניין שהר"ן, הרשב"א והר"ן והרמב"ן והרצב"א, יש לנו 4 ראשונים חשובים, סוברים כמו רבנו תם. שנשים יכולות לברך על שופר, לולב ועל סוכה, יכולות לברך. לעומת זאת, יש לנו הרבה ראשונים, אפשר לומר רוב הראשונים, כמו דעת הרמב"ם, בהם הסמ"ג, במשה מקוצי, הגאות המוניות, האור זרוע הגדול, יש הרדב"ז, מביאים בשם רש"י, מסכת עירובין, וגם בתשובה, אישה שמברכת על לולב עוברת על איסור בל תוסיף. חוץ מברכה לבטלה, בל תוסיף. יש לך מצוות שאת חייבת בהן. כשאת פטורה מהן, מה את עושה? מה את מברכת עליהן? את עוברת, בל תוסיף. ככה משמע מרש"י בעירובין וגם רש"י מפורש בתשובה. מעתיק את זה, האור זרוע, מעתיק את זה. גם הרב היה כך סובר. יש כמה ראשונים, כמו דעת הרמב"ם. מערכה לקראת מערכה. מרן פסק לנו שנשים לא מברכות על לולב ועל סוכה. הפרי חדש כותב שככה המנהג שלנו. בספר אדמת קודש, הפרי חדש היה לפני כמעט 300 שנה, היה רבה של ירושלים, והוא כותב שככה היה המנהג שנשים לא מברכות על לולב ועל סוכה. גם הרב יעקב אלגזי, גם הוא כותב ככה. גם בספר אדמת קודש של הגאון הרב מזרחי, היה מרבני ירושלים, גם הוא כותב ככה. הוא כותב שכל רבני ירושלים, כולם בדעה שנשים ספרדיות לא תברכנה על לולב ועל סוכה. החידה בברכי יוסף כתב בהתחלה שנשים לא יברכו על לולב ועל סוכה. כמו דעת מרן השולחן ערוך. בספרו שו"ת יוסף אומץ, החידה קצת חזר בו, הוא ראה שו"ת מן השמיים. שם כתוב ששאל בשמיים האם אישה יכולה לברך על לולב ועל סוכה, וענו לו בשמיים, כן, אישה יכולה לברך. אז הוא ראה את השו"ת מן השמיים וחזר בו. אומר, כן, נשים יכולות לברך. בעקבותיו הלך רבנו יוסף חיים, בעל הבן איש חי. והרבה ככה נהגו עד לפני דור הקודם, 2 דורות, הרבה נוהגים כמו הבן איש חי, נשים היו מברכות על לולב ועל סוכה, בגלל שו"ת מן השמיים. הרב ביביע עומר העריך בזה הרבה מאוד. הוא הביא בשם שיבולי הלקט, שהוא כותב שאי אפשר לפסוק ההלכות, זה אחד מהראשונים, על פי חלומות, כל מיני גילויים מהשמיים. דלא בשמיים היא. גמרא מסכת סנהדרין בדף למד עמוד א'. גמרא אומרת, מעשה באחד שאבא שלו היה עשיר גדול, והניח לו ירושה ונפטר. איפה הכסף? איפה המטמון? לא יודע. הוא היה בצער גדול.
אבא שלו שנפטר צריך לברך שתי ברכות, דיין האמת והטוב והמיטיב, שנבטיח את הירושה. אבל איפה הטוב והמיטיב? לא טוב ולא מיטיב. הירושה שלו לא יודעים איפה הירושה. בלילה הוא חולם חלום, הנה הכסף שלה, כל הכסף של האבא שלך נמצא תחת המיטה, למטה, תוצאת בלטה, שם נמצא כל הכסף. אבל תדע לך, כל המעות שיש שם זה כסף מעשר שני. וואה, צד אחד הוא שמח על החלום, קם בבוקר רץ לשם, מוציא את הבלטה, הוא היה נכון, מלא דולרים, מלא כסף בשם. אבל אמרו לו זה מעשר שני, אמרו לו, מה יעשה? רץ לבית המדרש, יש לו יראת שמיים. רץ לבית המדרש, אמרו לך לבית המדרש, לא בשמיים היא, קח כל הכסף בשבילך. ודאי, שימו לב, בלי החלום הוא לא היה יודע בכלל שיש שם כסף. רק החלום גילה לו את זה. אז החלום שגילה לו, הוא אמר לו שזה כסף של מעשר שני. אז מה לו לא בשמיים היא? אז חצי בשמיים, חצי לא בשמיים? כן, פגין הדיבורה, פגין הנאמנות, כן. הנה חינמי, לא בשמיים היא. בענייני ההלכה, לא בשמיים היא. כל שכן פה אצלנו. יש לך את הרמב"ם, את רש"י, את הסמ"ק, את האוזרוע, את הרעביה, הרבה ראשונים שסוברים שזה ברכה לבטלה. אז מה אכפת לי מה שכתב שו"ת מן השמיים? כל הכבוד. יש בספר זכר יוסף. הוא כותב, המעניין בספר הזה, שו"ת מן השמיים, יראה שרוב ככל ההלכות זה דעת המיעוט. הוא אף פעם לא פוסק, כמעט אף פעם לא פוסק כמו דעת רוב הפוסקים. כמעט כמו תופס את דעת מיעוט, פוסק כמוהו. מה אנחנו נעשה? כל התורה נשנה אותה? נעשה אותה כמו דעת המיעוט? אין דבר כזה. אנחנו עושים כמו דעת רוב הפוסקים, כמו דעת מרן, כמו דעת הרמב"ם. לכן מה שמרן החידה חזר בו בשו"ת מן השמיים, הרב ענה לו ביביע עומר. הביא שם להקת אחרונים. היה הגאון רבי יוסף ידיד, היה רב שכונת הבוכרים לפני 80-90 שנה. הוא כותב בצורה ברורה, צורה חריפה, שאישה לא יכולה לברך על לולב ועל סוכה, זה בכלל לבטלה. נו, בכלל לבטלה זה דאורייתא לדידן. ככה דעת הגאונים, רב פלטוי גאון, רב צמח גאון, רב מטרוני גאון, ככה דעת הרמב"ם בהלכותיו וגם בתשובה בסימן קופי. ככה מרן פוסק בשולחן ערוך, בסימן רט"ו, שבכלל לבטלה זה דאורייתא. אנחנו צריכים לחוש תברכה לבטלה. לא יחוש תברכה לבטלה, היא רוצה לקיים את המצווה. בסדר, תקיימי. תוספות כותבים, בקידושין ל"א, כתוב בגמרא שם, גדול המצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה. גדול זה מזה, משמע שגם השני יש לו שכר. האיש מצווה ועושה, יש לו יצר הרע, מתגבר ועושה, השעה אין לה את הציווי, אז אין לה יצר הרע, היא לא מצווה ועושה. גדול זה מזה, מה משמע? ששניהם יש שכר, זה פחות וזה יותר. יש שכר, לכן אומרות תוספות, שתברך וציוונו. אבל הברכה מעכבת, אם היא תיקח את הלולב וארבעת המינים ותנענע אותם, גם בלי ברכה, זה לא מעכב הדבר הזה. אם תיכנס לחקר ברכה בטלה אולי. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. ראיתי אחד עכשיו הוציא איזו חוברת, קיבל תרומה מאיזה מישהו, הרבה כסף כנראה, וחילק את זה בכל בתי הכנסיות. הפיץ אותה, את החוברת הזו. אבל יש שם הלכות, כמו לוח שנה כזה, יש שם הלכות. ויש שם ההלכה, אישה מברכת על לולב ועל סוכה, ככה מנהג, מקור למטה. מה המקור? כן כתב מרן החידה. טוב, למה אתה מעלים מהאנשים את ההמשך? יש אדמת קודש, יעקב אלגזי, יש הרבה פוסקים אחרונים, יוסף ידיד, ועוד כמה פוסקים, מביא הרב יביע עומר להקת אחרונים, שכותבים כולם, שלא סומכים על שו"ת מן השמיים. החידה בעצמו כתב בהתחלה, וכיוסף שלא מברכים. רבו של החידה, רבי יונה נבון, בספרו נחפה בכסף, כותב בחריפות נגד אנשים שמברכות על לולב ועל סוכה. כלום. אין שם זכר לדברים האלו. כל החברת הזו, אפילו פעם אחת לא מוזכר הפסקים של מרן. למה? מה מרן עשה להם? מה יש להם? מה? שום דבר, אפילו פעם אחת. והם מעלמים את האמת גם כן. ברגע שכותבים הלכה, במקור למטה מרן החידה, באתם רואים את זה, חילקו את זה בתי כנסות בחינם, חילקו את זה, ואז מה רואים? מרן החידה, מרן החידה. יש תשובה על מרן החידה. ככה מכן עשו לגבי החתימה של הברכה שמכניע זדים. לחתום מכניע מינים. מקור החידה. וכי מרן זצ"ל את החידה הזה לא ידע? מה לא ידע הרב? כל התורה, כל פסיק בתורה הרב ידע. אבל הרב ענה על זה, שיש הרבה ראשונים שלא יהיה בדפוס בזמן החידה. נתפסו יותר מאוחר. ומפורש בדבריהם שצריך לחתום כמו נוסח הירושלמי, מכניע זדים. סידור של רבי שמואל ויטל,
זה בנו של רב חיים ויטל. הראה לי את זה הרב עזריאל מנצור, ראש ישיבת שומרי נפשי. יש לו את זה בכתב יד, יש לו את זה. שם כתוב מפורש שצריך לחתום גם על פי הקבלה, מכניע זדים. כל זה החידה לא ידע, לא ראה. אם החידה היה רואה את הירושלמי, היה רואה את כל הראשונים האלו, היה רואה את רבי שמואל ויטל, היה מגיד לי מכניע מינים? לא, מכניע זדים. כל מעלימים. אומרים הלכה, מקור, החידה. יש עוד, יש המשך, יש עוד דברים. כל אורך הדרך, כל החוברת. אני ראיתי את החוברת, הייתי באיזה כנסת אחד, וראיתי את החוברת, ראיתי אותה. אני מדפדף, אולי איזה פעם אחת יטעו ויזכירו את הרב בטעות, יזכירו את הרב. שום דבר. מה זה? זה הספרדים שלנו. למה ככה הם עושים? זה, אני חושב, דבר כזה, אני לא יודע, צריך גניזה. ודאי, צריך גניזה. מה הדברים האלו? זה לא תורה לשם שמיים, לא תורה לשמה. זה לא תורה אמיתית. אדם שמחפש את התורה באמת, תכתוב מה ענו על החידה, יש לך מה להשיב, בבקשה, תשיב, דרכה של תורה. אין פה סתימת פיות, בבקשה. יש לך מה להשיב, תשיב. הרב הביא שם להקת אחרונים, הגאון הנודע בידה כותב, שאין לסמוך רשות מן השמיים בשום ההלכה. כך כותב. כי לא בשמיים היא. דברי חלומות, לא מעלים ולא מורידים. זה כותב הגאון הנודע בידה. גם כותב ככה, חתם סופר גם כותב ככה. הביא הרב להקת אחרונים. וכל זה מעלימים מהציבור, אין שום דבר יש. יש מנהג ירושלים, ככה מיד פרי חדש, ועוד כמה אחרונים, כלום. לכן צריך לתקן, צריך להזהיר את הציבור. אישה לא תברך על לולב ולא על סוכה. היה ציפה באיזה מישהו בסוכה אצלי. מישהו, לא משנה, קצת קרוב רחוק, בא, אשתו חלבית, אבל הוא עיראקי. אז היא ישבה לאכול, מברכת, ושב בסוכה. אתה אומר, מה זה? כמו שאתה מקיים בבית, אתה בא לבית שלי לברך ושב בסוכה, וככה מנהג שלנו עיראקים. מה זה מנהג שלנו? מה, יש לך ראש בקיר? מה זה מנהג שלנו? תפתח את העיניים, תראה את הפוסקים, תקרא את התשובה. יש בחור אחד, הוציא ספר על מנהגים של בני ישיבות. לא יודע איך זה נקרא הספר הזה. מיוחד לבני ישיבות. הוא כותב שמה, בחור צעיר, הוא היה עדיין רווק כשהספר שלו יצא לאור. כותב שמה שנשים מברכות על הלולה ועל סוכה. הוא בא אליי, רוצה הסכמה. תבינו מה קורה פה, רוצה הסכמה. טוב, הוא בא אליי, אני פתח, תסתכל, תגיד לי, אתה יודע שיש מחלוקת באחרונים בדבר הזה? ראשונים ואחרונים, אחר לקראת מערכה, מרן פוסק שלא לברך. אני יודע, אבל החידה כותב שמנהג ירושלים שנהגו לברך. אמרתי לו, החידה? ויביע עומר הביא את החידה, והוא ענה על החידה. אתה קראת את זה? ואני אגיד לרב את האמת, ויביע עומר יותר מדי העריך בזה הרבה. לא יכלתי לקרוא, אל תחבר ספר. מה, אתה חייב לחבר ספר? לא יכלתי לקרוא. יותר מדי העריך, לא יכלתי לקרוא. זה דקה של תורה. שב, תקרא את כל התשובה. יש לך מה לענות? בבקשה, קום תענה, דקה של תורה. אבל לא, אין לי כוח לקרוא, זה ארוך תמיד. מה ארוך תמיד? כמה הרב העריך פוסקים, כמה הביא. כל אחד יזהיר את אשתו, יזהיר את בנותיו, יזהיר את השכנים שלו. להחזיר עטרה ליושנה כמו שהיה בזמן מרן, כמו שהיה לפני שהבן איש חי התפשט. היה מנהג שלא מברכים, נשים לא מברכות. שבא הבן איש חי, המנהג השתנה, חוזרים בחזרה, מחזירים עטרה ליושנה, כמו דעת מרן. וכתב הגאון רב חיים אבולעפיה, מביא אותו החידה, היה לפני 300 שנה, רב חיים אבולעפיה. היה אב בית דין בטבריה. אב בית דין של פעם, 300 שנה, זה לא אב בית דין כמו היום. אז היו בטח חשובים. כל הדורות הולכים ויורדים, ויחנו בחסרות, דור דור ודורשיו. לפני 300 שנה, יש לנו הבנה מי היה גדולי התורה שעה, והוא כותב, כל העושה כמו דעת מרן, הרי הוא עושה כ-200 רבנים. יהיה ליבו סמוך ובטוח. נו, הוא עושה כ-200 רבנים. בפרט ברכה לבטלה. אדם מגיע החג, יעשה ברכה לבטלה. לכן, נשים לא תברכנה על לולה ועל סוכה. טוב, נאמר עוד משהו. רבנו זכיה הלוי בעל המאור, סוף מסכת פסחים, שואל שאלה. אכילה בסוכה, רק כשאני אוכל שיעור של קביצה אני חייב. פחות מזה אני לא חייב. שינה בסוכה, אני חייב אפילו שינת עראי. איך לשון המשנה במסכת סוכה בדף מ"ה? שם הלשון, אוכלים ושותים אכילת עראי חוץ לסוכה. משמע, לכתחילה. אוכלים ושותים אכילת עראי. בגמרא, בעמוד ב' מסבירה, כמה אכילת עראי? כתלמיד שרץ לבית המדרש, בר ברב, שרץ לבית המדרש, שם את הפה שלו, משהו לאכול, ורץ. כמה יכול להכניס את הפה שלו? קביצה, 54 גרם, יותר לא יכול להכניס. גם אדם שהוא שמן, כמה יכול לאכול? 54 גרם. לכן, 54 גרם חייב בסוכה. פחות מזה, לא חייב בסוכה. הלשון, אוכלים ושותים חוץ לסוכה אכילת עראי, לכתחילה, ככה משמע. רבנו מנוח, אחד מהראשונים,
או על הרמב"ם. מפרש לא ככה. הוא אומר שהרמב"ם סובר, אלא אם כן אכל, עכשיו הרמב"ם, אוכלים אכילת ארעי, אלא אם כן אכל סעודת קבע. משמע אכל, כאילו דעבד, אבל לכתחילה לא. ככה רבנו מנוח מדייק. בחוות דעת הרב מוכיח מלשון המשנה, אוכלים ושותים אכילת ארעי, לכתחילה משמע הלשון. הגמרא שם הביאה ברבי צדוק, שהיה אוכל שיעור של קבצה. עכשיו הגמרא מספרת שעשה את לכתחילה, עשה ככה רבנו צדוק. כן, גם לכתחילה. לכן הרב חולק עליו בחוות דעת. והרב טוען לא כמו רבנו מנוח, אלא כפשט המשנה. וגם בדברי הרמב"ם, הרב פיפר ראשון הרמב"ם, אין ראיה מהרמב"ם. גם הרמב"ם תוכל לפרש. שאוכלים ושותים אכילת ארעי, היינו לכתחילה. אם תקשו עליי, לא עליי, על מרן, כן? איך מרן חלק על רבנו מנוח? הרי תמיד הרב צעק על זה בספרים שלו, שלא לחלוק על ראשונים. לא כמו יש איזה חכמים שככה ממהרים לחלוק על ראשונים, לצערנו הרב. מביאים ראיה מהרמב"ם, שהרמב"ם טעה. איפה הראיה? הרמב"ם כותב באחד האגרות שלו, שלא ראינו ספינה מהלכת באוויר. מה? אין ספינה מהלכת באוויר? יש מטוס, יש הליקופטר, יש ספינה מהלכת באוויר. אז הרמב"ם טעה. אם הרמב"ם טעה, אפשר לחלוק על הראשונים. זה טעות, אוי ואבוי. הרמב"ם על עצמו ככה יכול להגיד. ועוד, יש של מציאות. הדור השתנה, ויש היום שכל המדענים ועשו את המטוסים האלו. אבל זה לא קשור לטעות. אנחנו נגיד הראשונים שהם טועים. כותב מרן לבית יוסף, בהקדמתו לבית יוסף, שאי אפשר לחלוק על הראשונים, אי אפשר להכריע בין הראשונים. למה? כי קצר מצא שכלנו להבין דבריהם, קל וחומר להכריע בין אותם. מילנו גדול למרן לבית יוסף, איזה חיבור חיבר לנו יורדיה אבן עזרא חושן משפט, ותראו עם כל החיבור הגדול שהוא עשה, איזה ענווה שהייתה לו, קצר, איפה אנחנו יכולים לחלוק על דברי הראשונים? לכן, אסור לחלוק על ראשונים. זה דברים ברורים, לא פעם מקום להעריך. אז איך הרב בחוות דעת חלק על רבנו מנוח? הוא אחד מהראשונים. והוא מפרש ברמב"ם שרק בדיעבד. אבל לכתחילה אסור לאכול אכילת ארעי חוץ לסוכה. איך הוא חלק עליו? יש בתשובת הבית יוסף, ישות בית יוסף, בסימן קנ"א. מביא שמה סימן קנה. זה שדם לזכור, תכף תראו בהמשך. מביא שם את הריטב"א ואת הריב"ש, שהם פירשו משהו בדעת הרמב"ם, והוא חולק. הוא אומר, אל תטמע עליי שאני חולק על הריטב"א והריב"ש, כי לאו כתיל קנה באגמא ענן. אני לא חותך קני באגם. אני לא אדם ככה פשוט. אני חולק, אני יכול לחלוק. סתירה בבית יוסף. הוא בעצמו כותב בהקדמה שלו, שאסור לחלוק על ראשונים, כתב בצורה חריפה, ועוד מקומות, אתה כתב ככה, שלא חולקים על ראשונים. פתאום פה הוא כותב, לאו כתיל קנה באגמא ענן. אני לא חותך קני באגם. זאת אומרת, אני יכול לחלוק על הריטב"א והריב"ש. איך זה יכול להיות? אז יש איזה תירוץ פשוט. כותב בחקר לב, שאיזה ראשון כותב איזה הלכה, וכל שאר הראשונים לא כתבו את זה. וההלכה הזו תמוהה, יש מקום להגיד, למה שהראשונים לא כתבו את זה? למה הרמב"ם, הראש, הריף, רבן ירוחם, לא חסר ראשונים שכותבים, לא כתבו את זה. למה לא כתבו את זה? על כוחך שהם חולקים עליו. וזה סברה דחויה מההלכה. וחי גבנה, אתה לא חולק על הראשון, אלא הראשונים חולקים על הראשון. זה מה שמרן התכוון, בשו"ת בית יוסף, בסימן קנ"א, זה קנה, לאו כתיל קנה באגמא ענן, זה הסימן, לא חתך קנים, סימן קנ"א. אני חולק על הריטב"א, למה? כי כל הראשונים לא כתבו ככה. מי שראה את הסוגיה שמה, לפי מה שהוא פירש בדעת הרמב"ם, באמת, כל הראשונים לא פירשו כמו שהם פירשו. לכן, לאו כתיל קנה באגמא ענן, ואני חולק, סמך על כל הראשונים האחרים, למה לא פירשו ככה? אבל הנה חינמי, אם יש לך ראשונים מפורשים, פה אצלנו למשל. יש רבנו ירוחם, כותב מפורש, זה אחד מהראשונים, מותר לאכול אכילת ארעי לכתחילה חוץ לסוכה. חסידות. אדם רוצה לנהוג חסידות, שלא ישתה אפילו מים חוץ לסוכה, אם הוא רוצה. אפילו פירות, רוצה כל דבר בסוכה, תבוא עליו ברכה. מהדין, אדם יכול לאכול אורז, יכול לאכול פירות, לחם, פחות מקבצה, זה נקרא אכילת ארעי. לשון המשנה, אוכלים ושותים לכתחילה משמע, שגם אם מותר לכתחילה. רק חסידות בעלמא. כשעושים חסידות, צריך לשים לב שלא יהיה חשבון התורה. אם אדם יושב ולומד תורה, והוא הראש שלו כואב,
רוצה כוס קפה לשתות, אז הוא לא יכול לשתות קפה. למה? כי צריך בסוכה. אז מה הוא עושה? מפסיק את הלימוד שלו, הולך לסוכה, שותה קפה, הוא יודע, לא יגרור את זה, עוד בטלה יגרור, אחר כך חוזר בחזרה ללימוד, שאלה אם יחזור. זו חומרה הבאה לידי כולה. אדם יעשה חסידות, יחשב את הדברים האלו, שלא יבוא החשבון התורה הקדושה. אם הוא יכול ללמוד בסוכה, זה עדיף. אדם לומד דף יומי למשל, ללמד בסוכה, זה טוב. תשיווק אין תדור, כל השבוע כולו עדיין ללמד בסוכה. מרן, מדי פעם היה לוקח איתו את הגמרא, איזה כמה ספרים, לוקח איתו, יושב בסוכה, יושב ולומד בתענוג. אבל בדרך כלל הוא לא למד בסוכה, היה בבית לומד. למה? הוא רוצה לקחת ספרים, יש לו ספרייה גדולה, מה כל הספרייה לקחת על הסוכה, מה יעשה? אז זה ביטול תורה, אתם רואים? אדם לא יעשה חסידות על חשבון לימוד תורה. אז הוא רוצה להחמיר על עצמו, אפילו מים לא ישתה, אבל אם זה גורם לביטול תורה, לא יחמיר על עצמו. יעשה כפי ההלכה, או שילמד בסוכה, או שישתה מים חוץ לסוכה. זה חסידות. אז ההלכה אמרתי לכם שאפשר לאכול פחות מקביצה, חתילה חוץ לסוכה. זה אכילה, זה קל. שינה יותר חמור. אפילו שינת עראי אסור לישון חוץ לסוכה. והגמרא שם הסבירה. למה? שזה דף במבב. שמא ירדם. אדם יושן שנת עראי, בהתחלה עראי, אחר כך הוא נרדם לגמרי. השמא ירדם. לכן אסור שנת עראי. בא הרזה בסוף סחין ושואל. אתה רואה מכאן שינה יותר חמור מאכילה. אז מדוע ולמה לא מברכים לישן בסוכה? כמו שמברכים על האכילה לישב בסוכה, אדם הולך לישון, יברך לישן בסוכה. למה לא מברכים על זה? ויותר מזה, אנחנו מברכים באכילה כל סעודה וסעודה. בפסח אנחנו מברכים רק בלילה הראשונה, על אכילת מצה. יש איזה מנהג שכמה עדות שמברכים כל פעם בחול המועד פסח על אכילת מצה. ויש תשובה על זה בחוות דעת, המנהג הזה הוא מנהג לא טוב, זה ברכה לבטלה, ומברכים רק בלילה הראשונה. למה? 15 בערב תאכלו מצות. יש לך חובה לאכול מצות 15 בערב. והגמרא לומדת 15. זה טו מחג המצות. כמו שמה שחייבים לאכול בסוכה, זה חובה, זה סוכה בדף מ"ז עמוד א', ככה הוא הדין גם כן, כמו מצה, ככה הדין גם כן בסוכה. אז למדנו מכאן שיש חובה לאכול בליל סוכות כזית של לחם. לא צריך קבצה, דרך אגב. מחר בלילה, עיקר החיוב זה כזית. כי לימוד טו מחג המצות. שם היה החיוב, שם היה בכזית. זה האכילה, גם פה בכזית. במשך כל השבוע, ביום שני בבוקר, שאר השבוע, קבצה. אבל בלילה, לילה הראשונה זה טו מחג המצות, זה דין של כזית. יש חקירה ידועה, מה שאנחנו מחר בלילה חייבים לאכול בסוכה. האם זה מדין הסוכה או מדין היום טוב? מה נפקא מינה? חקירה בלי נפקא מינה, כפי אמרתי לכם, זה לא חקירה. תראו בילקוט יוסף, שם הבאנו 7 נפקא מינה בחקירה הזאת. אגיד לכם, דוגמה, אם יורד גשם בלילה הראשון של סוכות, לפי דעת השולחן ערוך, מצטער פטור מן הסוכה, כולל הלילה הראשונה. לפי דעת הדרכי משה, הרמה, בלילה הראשונה אין את הפטור הזה. אנחנו הספרדים קיבלנו הוראות מרן. אם חס ושלום מחר ירד גשם, יש אולי אחרי האוכל שירד, כן? אבל אם ירד גשם, ואדם עדיין לא אכל, הולך לאכול בבית שלו, לא אוכל בסוכה. אם יאכל בסוכה, זו חומרה לא טובה. כמו אדם ששפך עליו, אדונו שפך על העבד מים בפניו, הוא ממשיך עוד להתעקש. זה שאנחנו כאילו כועס עלינו, לכן יש גשם, פטורים. היה רב אחד באמריקה, רב של קהילת שערי ציון, בניו יורק, בברוקלין. הוא אשכנזי, אבל לקחו אותו להיות רב של החלבים. ופסק להם, בניו יורק זה מאוד מצוי. בלילה הראשונה של סוכות, כל סוכות, כמעט שם לא יושנים בסוכה כמעט. לא שייך, שם מזג אוויר חורפי, יש שם גשם. הלך והודיע עליהם בפני ערבית, נתן להם כמו איזה דרשה, אפילו אם יורד גשם. היום בלילה כולם צריכים לאכול בסוכה, חייבים. מרן הגיע אחרי סוכות לביקור בניו יורק, זה לפני 30 וכמה שנים. מרן הגיע לניו יורק לביקור, ובאו ראשי הקהילה ומספרים לו איזה גשם היה בסוכות, אכלנו, כולנו התמוטבנו במים. מי אמר לכם לאכול בסוכה? זה הרב האשכנזי. הרב כעס עליו, הרב קרא לו מיד, הרב לא פחד מאף אחד, הרב קרא לו מיד, מה אתה מורה להם נגד דעת מרן?
תראי אשכנזים שלך, תגיד להם מה דעת הרמה. בסדר, זה הספרדים, כמו דעת מרן. מרן אומר שגם בלילה הראשונה פטורים לאכול בסוכה, מצטער פטור לסוכה. תלוי בחקירה הזו. האם החיוב של לילה הראשונה זה מדין הסוכה, אז גם בלילה הראשונה פטור, מצטער, או מדין היום טוב. אם זה מדין היום טוב, מה זה קשור לגשם? אתה חייב לאכול בסוכה. אם זה מדין הסוכה, אז הנה חלם, כמו כל סוכה, מצטער פטור. תחשבו כאן תדורו, זה פטור מיוחד בסוכה, מצטער. אדם שמצטער להניח תפילין, יהיה פטור? מצטער ללמוד תורה, לא יכול לבוא לשיעור, מצטער. יהיה פטור? אין דבר כזה. צריך לבוא על כוחו, לבוא ללמוד תורה. כל איש מישראל חיה בתורה, בין עני, בין עשיר, בין בעל ייסורים. צריכים ללמוד תורה, מה שייך פטור בזה? אדם שמצטער עם 4 כוסות, לא יכול, 4 כוסות. אפילו ביץ ענבים, מצטער. יהיה פטור? לא, לא יהיה פטור. אדם שמצטער לקרוא 2 מקרא ו1 תרגום. זה קשה לו. שובר את השיניים שלו לקרוא את התרגום. תגיד מצטער? אין דבר כזה. זה רק דין מיוחד בסוכה. שם כתוב, תשבו כאין תדורו. מה היה הדין? למשל, אמא שהיא מאוד מאוד פחדנית, כמו רוב האמהות, הבן שלה רוצה לישון בסוכה, לא, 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 אני מפחדת. לפנות בוקר יש קצת אוויר קר, אתה יכול להתקרר חס ושלום. אז מה יקרה בלהתקרר? מה, אני אמות אם אני אתקרר? מה יקרה? לא, לא משל לך. מה הבן הזה? צריך לשמוע על האמא שלו או לא? כתוב ביקוד יוסף מועדים, לפני 30 שנה, כתוב שמה שישמע על האמא שלו, ישן בבית. ביקוד יוסף הלכות כיבוד אב ואם מובא מחלוקת בדבר שאין נגיעה ישירה לאבא. האם יש מצוות כיבוד אב ואם או לא? כשאבא אומר תביא לי קפה, תביא לי תה, לך לבנק, תשלם לי את החשבון מים, חשבון החשמל. חשבון האבא, לא חשבון הבן, כן? אבל הוא יהיה שליח, לא בא ושלם. זה יש נגיעה ישירה לאבא. לך תקנה לי, לך תעשה לי, תביא לי, כן. אל תלך ללמוד בישיבה, לך ללמוד בתיכון. לא ישמע לאבא שלו, אין דבר כזה. כיבוד אב ואם שייך רק בדבר שיש נגיעה ישירה לאבא. כאן, מה זה נגיעה ישירה לאבא? היא אומרת לו, אמא שלו אומרת לו, אני מפחד שתתקרר. לא רוצה ששם בסוכה. הוא אומר, צריך לשמוע. למה צריך לשמוע? ניגשו עליי סתירה ביקוד יוסף. הלכות כיבוד אב ואם כתוב שלא צריכים לשמוע על האבא בדבר שאין לו נגיעה ישירה. במועדים כתוב שישמע על האבא שלו, המקור שלנו זה משות התעוררות תשובה. זה הנכד של החתם סופר. הוא כותב את הדבר הזה, שצריך לשמוע על האבא. סתירה, אבל זה לא סתירה. זה דין מיוחד בסוכה. תשבו כהן תדורו. אדם בבית שלו. אם תבוא האמא שלו, תגיד לו, אל תשב פה ליד החלון, תעבור שם צד השני. היא מתעקשת, מסביר לה ולא מקבלת, שומע לה. לא בגלל כיבוד אב ואם, בגלל שככה אדם רגיל. לא רוצה לעשות כל דבר נגד האמא שלו, נגד האבא שלו. אם יש לו דרך ארץ, אז ככה הוא עושה. גם בסוכה. הנה חינמי. צד הדין לא היה חייב לשמוע לאבא שלו. אבל דין תשבו כהן תדורו. כמו אדם בבית שלו שומע, גם פה. ולכן, אמא אומרת לאבא, לבן, אל תישן בסוכה, לא תתקרב, ישמע לה. אבל אם אין לו ציווי של האמא, חייב לישון בסוכה. שמה בחוץ לארץ קר, לא ישנים בסוכה. וחשים פה בארץ, מזג האוויר טוב בינתיים. לכן כל אחד ואחד ישתדל לישון בסוכה, זה יותר חמור מאשר האכילה. אכילה עראי מותר, שינה אפילו עראי אסור, עוד לסוכה. כותב הבן איש חי, הבן יוסף חיים, מי שנמצא בינינו שענה רבה, לומד, ורואים אותו שמתנמנם, וילך להעיר אותו, מה אתה יושן? או אדם נוסע באוטובוס, נוסע לבני ברק, באוטובוס או במקום אחר, איפה ייסע? בני ברק, כמו שדתיים, כן? נוסע לשם, והיה פקק בדרך, ואז רואים מישהו נרדם. אני פעם נסעתי לפני שנים, היה אז קו 400, לא יודע אם זה היום, היה אז פעם היה, נסעתי ואני רואה את אשכנזי אחד עובר בכל האוטובוס ועושה כפיים, מעיר את האנשים, שלא ירדמו. אמרתי לו, מה אתה עושה? גזע שינה, מה אתה עושה? מה, סוכה? זה לא חב"ד, אין להם סוכה למעלה באוטובוס. אז איך עושה להם? אמרתי לו, זה בגלל מצטער. בגלל שהוא יושן והוא עייף, אתה מעיר אותו עכשיו, הוא מצטער פטור מן הסוכה, מה אתה רוצה? הוא לא ידע את בן איש חי. היה יודע, עונה לי, בן איש חי כותב שכן צריך להעיר. הוא אשכנזי, לא יודע בן איש חי. כן? אז לפי ההלכה באמת, אם הוא מצטער, לא צריך להעיר אותו. יש, הגאון יעבץ, כותב דבר פלא. היה גאון עצום, 300 שנה כמעט. הוא כותב, אדם שהוא יושן, באותו שעה שהוא יושן, הוא פטור מן המצוות. ואז, אל תעיר אותו בגלל זה, פטור מן המצוות. אני הזכרתי כאן פעם, לא יודע מתי, אבל הזכרתי פעם בעבר, מה שכותב הרב שלמה זלמן אוירבך. תראו, בישיבות עושים שמחה בית השואבה. בחורים מנגינתם. והם באים ורוקדים. אני זוכר, בישיבת חברון שהיה פה בגאולה, היו עושים שמחה בית השואבה עד שעה 3 לפנות בוקר.
ורוקדים ושמחים. היו עושים סוכה ענקית בישיבה, באמצע, היה מניין כזה עגול, באמצע היה מקום רחבה גדולה, שם היה סוכה גדולה. ושם היה מזרונים. גמרו לקוד בשעה 3, ויוצאים לישון. לא מצטערים, הם בחורי ישיבות, צעירים, מזג אוויר טוב. אם אדם לא מצטער, אין פטור שם בסוכה, רבותיי. אין פטור רק כשאדם מצטער. אם לא מצטער, צריך שם בסוכה. טוב, יורדים לסוכה, מלא וגדוש. בין פרת יוסף, כל הבחורים ישנים. אומר הרב אוירבך, מותר, יקרא לאיזה חבר, ירימו מזרון עם זה שיושן, כן? יקחו את המזרון, הכפיים יסרו לך, יוציאו אותו למדרכה, הוא עדיין יושן, לא יודע בשכבה במקומה, שום דבר. ויקח את מזרון, וישאל במקומו, יחליפתו ותמורתו. למה? זה שיושן, פטור מן המצוות. פטור מן המצוות, שהוא פטור. אומר הרב אוירבך, האיסור הוא ללכת לישון חוץ לסוכה. ללכת לישון. אבל לא כשאני יושן כבר, יושן. אז כן, זה מחר בוקר קום, והנה לאה, כאן תחת כיפת השמיים. ישן בסוכה, איך יפתור ככה במדרכה כאן. ככה הוא כותב. ויעבץ, מסייע לדבריו, הגאון יעבץ. הוא כותב שאדם שהוא ישן, פטור מן המצוות. אבל יש שו"ת מתת ידו, גאון, הוא חולק על זה. גם השדה חמד חולק על זה. אין דבר כזה להגיד שישן פטור מן המצוות. כתוב, אדם שהלך לישון, ויש שם כלים, מותח את הרגליים שלו ושבר את הכלים. אז תלוי, אם הכלים היו לפני כן, אז צריך לשלם על הכלים. מה הלכת לשום מקום כזה? אם היה כלים, הפוך, אם היה, אחר כך שמו אותם, לא הפוך, בסדר. אחר כך שמו אותם, אז פטור. עוד פעם, אני חוזר, בצורה ברורה. הלך לישון, במזרון היה כלום, לא היה כלום, ישן. בא מישהו, שם שם הכלים. הוא התמתח ברגליים שלו ושבר את הכלים, פטור. אבל אם היה בהתחלה כלים, הוא ישן ושבר אותם, חייב לשלם. מתי הוא שבר אותם? כשהוא יושן. מה אתה רואה מכאן? שיושן חייב במצוות. אם היה כמו חשו, שותה, אז הוא שבר אותם כשהוא יושן. למה יהיה חייב? זה לא דומה. הוא חייב בגלל שהוא הלך לישון לא בסדר. הלכת לישון, לכתחילה, במזרון שיש שם כלים מצד שני, למה הלכת לישון? על זה מחייבים אותו. אז משם אין ראיה. אבל יש ראיה אחרת. שולחן ערוך בסימן סמך ג' אורחות קריאת שמע, מרן כותב, מי שיושן והגיע בחורי ישיבות, כנראה זה בין הזמנים כנראה, והגיע זמן קריאת שמע, זה מצוי, צערנו הרב, שהם מאחרים קצת. צריך אבל להיזהר, אפשר לתת להם לאחר, לבחורים האלו. האבא לא צריך יותר מדי להשתולל. לפעמים באים אצלי ההורים של בחורים, בישיבה שלנו, חזון עובדיה, אחרי בין הזמנים, וההורים מתלוננים. מה, הבן הזה יושן, עד 8 יושן, איך אפשר? הוא האבא קם בנץ, בעל הבית, קם בנץ, קם מוקדם, לא מסוגל להבין, איך אפשר לקום ב8, 8:30, איך אפשר? והיה ביניהם מתח גדול בגלל הדבר הזה, מריבות בין הבן לבין האבא. עד שמגיע הבן לבין הזמנים, לבית, כל שיהיה אווירה טובה, יש ביניהם מתח. ואני מגיע את ההורים, מה אתם רוצים? הוא סובר כמו דעת הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אומר שמשערים אין נצח חמה, לא משערים עמוד השחר, יש לו עוד זמן. תראו לוח השנה, שם כתוב זמן של הגאון מווילנה והגאון רבי זלמן והלבוש, יש ככה משמע לסידור רב סעדיה הגאון, זה אחד מהראשונים, ככה משמע מהריאז, ככה משמע, אולי גם מהרבם ככה משמע, יש למה לסמוך, אז תשאיר אותו, תעשה מריבות איתו, אבל אם רואה שכבר מגיע זמן קריאת שמע, כתוב בהלכה מצערים אותו. מה זה מצערים אותו? לוקח מים, מתיז עליו, כמו יפה פרה אדומה, לא ישפוך עליו מים, זה אסור, מכה בנו הגדול חייב נידוי, אחר יקום עליו יצעק עליו בחזרה, הוא מכשיל אותו, לפני ונותן מכשול, אסור. אדם שמכה בנו הגדול אחרי גיל בר מצווה, מכה אותו, שפך עליו מים, שאחר הוא גורם לו שיתעצבן עליו, ידבר עליו לא טוב, אסור, לפני ונותן מכשול. אבל ייקח קצת מים, יחד טיפות, יתיז עליו ככה בחיוך, או יפתח את הטפ, וישמיע לו קדצ'קה, ישמיע לו. זה לא יכול לשאול שיש קדצ'קה, הוא קופץ מהמיטה, קופץ. ככה יעיר אותו בצורה כזו. הכתוב מצערים אותו. רבותיי, אם ישן פטור מן המצוות, אז למה צריך לצער אותו? תן לו שישן, מה אתה רוצה? הוא פטור מן המצוות. אתה רוצה לקום ב-11, שלקום ב-11. תן לו ככה. אלא ודאי, מה אתה רואה מכאן? שישן חיה במצוות. רק מה? היה עוד רב יעלה. עכשיו הוא אנוס. לכן תעיר אותו, שעכשיו הגיע הזמן קריאת שמע, תעיר אותו. לפי זה אפשר ככה להגיד, שיקח את המזרון, ויוציא אותו לשם, ויוצאים אותו בחוץ. הוא רצה לומר, רב אוירבך, עוד סיבה. אנחנו צריכים לכוונים לכתחילה, כל המצוות כולם, מצוות צריכות כוונה. מחר בלילה, כל אחד ואחד יתכוון לשם הטעם של המצווה.
כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. יש אומרים סוכות ממש, הלכה היא זה ענני כבוד, זה ההלכה. אז כן, אדם צריך לכוון את הטעם של המצווה. הבית חדש כותב שמי שישב בסוכה וכיוון לשם מצווה בלבד ולא חשב הטעם של המצווה, לא יצא ידי חובה. לכן יש הרבה מקפידים להגיד מחר בלילה, אתה לשם ייחוד. שם יש לטעם של המצווה. יש כמה דברים, תפילין למשל, כמו סוכה למשל, שמרן כותב את טעם של המצווה. מרן בשולחן ערוך, שמה הביא את זה, את הטעם של המצווה הזו? מה זה ספר דרשות? זה ספר הלכות. המדייקים מזה שגם מרן כך סובר. צריך לכוון. אדם הולך לישון בסוכה, ואחר כך הוא יושן. הכוונה שהוא הולך לישון בסוכה, היא מועילה לו גם על מה שהוא יושן. זו כוונה גם בהמשך. יש בפוסקים דנים, אדם שמתפלל תפילת 18, הזמן כבר הגיע, מתפלל תפילת 18. באמצע התפילה פתאום מתחיל חלום חלומות, פתאום הוא פוסע 3 פסיעות. היה באמריקה, היה בלונדון, היה בכל העולם היה באמצע התפילה. זה מועיל, הוא לא צריך לחזור להתפלל. בשעה שהתחיל להתפלל, הוא התפלל בכוונה. מסתמה, כל אחד ואחד, לכל הפחות בברכה הראשונה, מכוון פירוש המינים. הכוונה של ההתחלה מועילה גם להמשך. אז גם כאן, הוא הולך לישון, בשעה שהוא הולך לישון, בהליכה לישון, הוא קיים שהמצווה, הולך לישון בסוכה. אז לכן, בהליכה של הסוכה, כיוון, מועיל גם לאחר כך. הולך להוציא אותו באמצע השינה. אז הוא גם כאילו מכוון, זה נחשב. לכן לא יעשה את זה. כל הקודם זכה. אם אין לו מקום לישון, הנוסח המנה פטרה, ישן בבית שלו, ישן בחדר שלו, מה יעשה? אבל אם לא ייקח אותו מהמזרון כמו שאמרנו, לא יעשה ככה. כי ההלכה היא שישן חיה בין המצוות. אז אני חוזר בחזרה לקריאה של רבי זכריה הלוי, אני כבר צריך לסיים. הוא שואל, מה ההבדל בין סוכה לבין פסח? פסח מברכים פעם אחת על אכילת מצה. כל השבוע לא מברכים. למה? כי אין חובה לאכול מצה. מי שרוצה יאכל אורז. ואם הוא אשכנזי יאכל תפוח אדמה, כן? לא חייב לאכול מצה. רק אם הוא רוצה לאכול להשביע, אז הוא אוכל מצה. גם בסוכות, רבותיי, חוץ בלילה הראשונה, מחר בלילה, כל השבוע כולו, אדם לא חייב לאכול בדין הסוכה. יש חובה בדין היום טוב, בדין שבת, דינים אחרים. בצד הסוכה אין חובה לאכול. אם אני רוצה, אני יכול לאכול אורז, יכול לאכול תפוח אדמה, יכול לאכול פירות, חוץ לסוכה. סוכה ופסח, בדיוק אותו דבר. אז מה זה שונה? למה סוכה מברכים הכל סעודה בסעודה, בבוקר, צהריים, בערב, ואילו פסח פעם אחת מברכים? מה זה שונה? זה שואל הרזה, שאלה חזקה. הוא תרץ, בסוכה, נכון שאין חובה לאכול, אבל יש לך עניין לישון בסוכה. זה חובה. לא פחות מאשר אכילה, זה יותר חמור אפילו, כמו שאמרתי. אפילו עראי אסור. בגמרא, מסכת סוכה, בדף נ"ג, אמר רבי יוחנן, אדם שנשבע שלא יישן 3 ימים, מלקים אותו ויושן מיד. אין דבר כזה. אדם לא יכול לעבור עליו 3 ימים בלי שינה. מלחמת יום הכיפורים, היו החיילים מגיעים לחופשה קצרה בתל אביב, באוהל מועד. היו באים למרן, היו מספרים לו על הזוועות של המלחמה. הייתה מלחמה נוראה, זקנים. ואז מספרים לו, אומרים לו, תוך יתר, הרב, 7 שנים אני לא ישנתי, לא יכלנו לישון, כל הזמן בום בום, פגזים, כל הזמן, לא יכלנו לישון. איך זה יכול להיות? הכוונה, לישון ממש לא יכלו, אבל לא ייתכן, 3 ימים שאדם לא יתנמנם, אין דבר כזה. אז ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזו, 3 ימים אדם צריך להתנמנם. ממילא, או לישון או להתנמנם. כיוון שאתה לא יכול להתפטר מהסוכה בלי השינה, לכן תקנו לברך, הכל סעודה וסעודה. וזה פותר גם את השינה. זה תירוץ של רבי זכריה הלוי בעל המור. תוספות, מסכת ברכות, בדף י"א עמוד ב' כותבים, שלא מברכים על השינה, למה? חשין השם לא ירדם. מברך לישב בסוכה, או לישן בסוכה, אולי לא ירדם, יהיה ברכה לבטלה. ואל תקשיב מברכת המפיל, מברכים ברכת המפיל. הריף, הראש, הרמב"ם, כל הברכות שכתוב בגמרא מסכת ברכות זה שם מלכות. זה לא כמו שכתב בן איש חי. הוא כותב שאני נוהג, וכן נהג אבא שלי, שלא מברכים ברכת המפיל. מחשש שמא נדבר אחרי הברכה, שמא נפטפט, שמא נדבר. לכן אני לא מברך שם מלכות. כבר העירו עליו, מרן, זכר צדיק לברכה, העיר עליו עוד אחרונים, כל הכבוד. הוא מביא שם בשם רבי אליהו מני, זכרונות אליהו, שגם הוא אמר לו, שלא מברכים ברכת המפיל. ויש על ירושלמי, כתוב בירושלמי, מסכת ברכות, שרבי יונה, לא רבי יונה, רבי יונה, התנא, רבי יונה היה מברך ברכת המפיל, והיה קורא קריאת שמע,
ועד שירדם היה אומר פסוקים. אם זה היה הפסק, אז איך אומר פסוקים? על כוכך זה ברכת השבח. זה לא הפסק, אין בזה הפסק. האדם מברך ברכת המפיל, אפילו אם הוא לא ירדם. ברך על המפיל, עלה לישון, ולא בא לו שינה. והנה פתאום עמוד השחר קם. הוא לא, בכלל לא ישן. אין כאן ברכה לבטלה. כי מברכים המנהגו של העולם. אנחנו מברכים הושענא רבה בבוקר, כל ברכות השחר. חוץ מברכת נטילת ידיים. הכל אנחנו מברכים. איך אתה מברך? מעביר חבר שינה מעיניי. איזה שינה, איזה בטיח. אדם הזה כל הזמן היה ער, איזה שינה. אלא מנהגו של העולם. גם כמנהגו של העולם. אז ברכת המפיל זה מנהגו של העולם. אפילו אם הוא לא ירדם, מברכים. השינה בסוכה זה לא מנהגו של העולם, זה המצווה שהוא עושה. ואם הוא לא ירדם, יהיה ברכה למתנה. יש הרבה תוספות, שלכן לא מברכים על השינה בסוכה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.